ראיון עם מאיר אדמון, הידוע יותר בכינוי מיור. הראיון מתקיים בביתו המיוחד של מאיר ביישוב אבו גוש. התאריך הוא ה-23 למרס 2026. מיור, בבקשה. שלום, אני מאשר שאני מאיר אדמון, מגיל 5 נקרא מיור, אז היה כללה, נלחמתי בזה, כנראה שלא נלחמתי מספיק. אבל מי הדביק לך את השם הזה? יש איזה אחד, ניסים קלדרון, לימים פרופסור לספרות וסופר וכו' וכו', שגדלנו יחד בשכונה שנקראת תל ברוך, ב1 נובמבר 47. לידה הייתה באסותא בתל אביב, היום זה כמובן מגדל רב יוקרה. גדלתי ב3.5 שנים בנחלת גנים, שזה שכונת פועלים נחמדה ברמת גן, ברחוב שנקרא לימים ארניה ואחר כך החירות, כי ארניה היה האיש שהיה ראש הסשן באומות המאוחדות כשהקימו את מדינת ישראל, בהצבעה על מדינת ישראל. נתנו לו כבוד רחוב בין 2 מטר. כשנולדתי, הסיפור על לידתי, אני נולדתי ב-47. והנה יש לי אפילו הוכחות לזה שנולדתי ב-47. בפלסטינה. בפלסטינה. עכשיו מה קורה? הנה יש לי פה שעת לידה והכל נולד יש לי אפילו אישור תעודת הרכבה. עשו לי הרכבה. אני איש חסון מאוד. כן? אפשר? וטיפת חלב וכל מיני דברים דומים. אבל כשבאתי לבקש ממשרד הפנים, והייתי צריך לאיזה מסמך לחול, שנולדתי בישראל, אמרו לי לא, אתה נולדת בפלסטין. מתי באת למשרד הפנים? לפני 4-5 שנים. מה, זה עדיין קיים? ההבדלה הזאת? כן. זה היה מטורף, כי יש להם מסמך שנקרא תקציר לכל אחד מאיתנו, ובתקציר הזה אני כתוב שנולדתי בישראל, אבל כשאתה מבקש תעודת זהות, אישור לידה, אומרים לא, אתה מפלסטין. נולדתי 3.5 שנים, גרנו עם סבא וסבתא בדירה מאוד צפופה. אתה לא זוכר הרבה בתור ילד, אבל אני זוכר שאתה מתחבא מתחת לשולחנות. בכלל היה ריהוט, הסבא והסבתא הביאו איתם ריהוט מאוסטריה. הסבא היה סוחר רהיטים במקור, אז הם הביאו איתם ריהוט מאוד מאוד כבד ועם המון מקומות מחבוא לילד. בסך הכל, למרות התנאים שהיו תנאי הצנע, בסך הכל אנחנו מדברים על קום המדינה פלוס ואחר כך הצנע, לא סבלתי, אני אישית לא סבלתי אף פעם ממחסור, שום דבר. תמיד ההורים שלא היה להם, הם היו בסך הכל פועלים או עובדי שכר, לא היה להם שום דבר. למרות זאת לא היה מחסור בבית. בגיל 3.5 עברתי למקום שנקרא תל ברוך. תל ברוך היא שכונה מבוססת על יוצאי בולגריה, טורקים, דוברי לדינו, ומכאן גם השם מיור. מיור זה איכשהו, אגב, כשהייתי בדרום אמריקה, היה להם בעיה בהגייה של מיור. גדלתי שם באזור, ראינו, זה היה פרדסים לשעבר. שייח' מוניס, שהיום זה האוניברסיטה העברית, אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת תל אביב, היא בעצם נבנתה איפה שהיה הווילה, עד היום יש את הבית הירוק באוניברסיטת תל אביב, כל הזה שטחים שם היו למעשה בבעלותו או בעריסים שעבדו. אני גדלתי, אז זה היה פרדס לשעבר, היה לנו תועלות השקיה מבטון. אני לא רוצה להגיד כמה פעמים אתה מתעורר בבוקר והנחש, ממש, נחשים של ממש, בתוך הבית. עקרבים בכלל, זה היה תושבי קבע, שואלים מסביב, וכשהיינו רוצים לאכול, האבא היה מוציא איזה מין עובד שוקומוקו ויורה ביונות בר. כל אחד קיבל שם חצי דונם, ולאט לאט זה התפתח. כמובן שהיום זה שכונת וילות מאוד מאוד מפוארת, אבל אז כל אחד הכיר את כל אחד. מעשה הפשע הגדול ביותר, שהכי הגדול וחבריו גנבו
תרנגולת אחת מאחד הלולים בבתים בשביל לעשות קומזיץ. והבן של השוחט היה מוציא לפועל. למדתי בבית ספר שנקרא אל-חריזי. אני למדתי 9.5 שנים בבית ספר יסודי. שהמקום היה קטן, גן הילדים היה בתוך בית הספר. אז לא היו פעוטונים, הכניסו אותי לגן ילדים. אז עברה חצי שנה ראשונה, ואחר כך עברה שנה ועדיין הייתי צעיר. כך הייתי 1.5 שנה בבניין של בית הספר, תוסיף 8 שנים, 9.5 שנים אני הייתי בבית ספר. והיה לנו בית מסחר לזרעים, שאני הייתי אמור להמשיך אותו. כיוון שאחי רק עסק בענייני מתמטיקה ופיזיקה, לא עניין אותו, אני הלכתי ללמוד בבית ספר חקלאי שנקרא מקווה ישראל. בהתחלה בשנה הראשונה 11 ילדים בחדר או 12, ושנים לאחר מכן כבר התקדמנו, גרנו 4-5 בחדר. בוא נאמר שהלימודים שם לא היו בדיוק האקט המרכזי של החיים. עבדנו הרבה, לא יוצרו מי יודע מה קשרים מטורפים כמו שהם מוגדרים בגרעינים. איתי במחזור 2 פרופסורים לכימיה, אגרונומים. אנחנו במקווה היה מין מדרג, ואנחנו היינו הכיתה המובילה בשכבה שלנו, בין 4 כיתות, ובינינו יצאנו כמה חבר'ה מאוד עם עמדות מאוד נאות, וטרינרים, אגרונומים, 2 פרופסורים לכימיה וכו'. מי שגר איתי בחדר, מוישה קס למשל, הפסל המפורסם מגבעת ישעיהו, שהתחתן עם בת הכיתה היחידה שהייתה לנו, ומרדכי רחמים. מי שלא מכיר את מרדכי רחמים, הרי הוא זה איש הביטחון הראשון שנחשף בדיוק, הוא נחשף, היה התקפה על מטוס אל על, הוא יצא מהמטוס, זה הפעם הראשונה שממשלת ישראל הודתה שיש מאבטחים. והוא פעם סיפר לי את הסיפור איך הם היו בהתחלה מאבטחים, בלי נשק, עם כל מיני אמצעי אביזרים מאוד מצחיקים. ממשלת שוויץ תבעה אותו, ממשלת ישראל הגנה עליו, גבריאל בך, שלימים היה פרקליט המדינה, והוא יצא זכאי, הוא יצא כמובן זכאי. המשפחה, הסבא וסבתא מצד האבא מפולניה, מלובלין, כפר קטן מאוד על יד לובלין. הסבא היה מורה, הוא גם דיבר עברית, ועלה מסיבות ציוניות לארץ. הסבא היה אז האבא שלי היה אז בן 7, אבי נולד בפולין. הוא לא הסכים אגב לדבר פולנית עד הרבה מאוד שנים, למרות שהוא ידע, עד שהוא היה בשליחות מאוד מסוימת, שעד היום אני לא רוצה לדבר על זה. הם גדלו בארץ, הסבא בא לארץ, נהיה מורה בתחכמוני, משפחה מאוד, 2.5 חדר וחצי או 2.5 חדרים, צנועים מאוד, לא היה להם שום שאיפות כלכליות מרחיקות לכת. סבא, סיפור מעניין עליו שהיה לו הרבה כבוד למסורת, אבל בשבת הוא אומר, תבואו לאסוף אותי מאחורי הסיבוב שהמתפללים האחרים לא ייפגעו. בצד של האמא מאוסטריה. עכשיו זה סיפור מעניין, כי הם בעצם הם היו בממלכה האוסטרו-הונגרית ובעצם מקורם בצ'כיה. בשם היה במקור גנץ. היא נולדה בווינה, ועיקר גידולה היה בלינץ. אחר כך היא הגיעה לארץ לבד, האבא לקח אותה לארץ, היא הגיעה לארץ ב-34, וב-37 היא נסעה חזרה לשוויץ, ללמוד חקלאות גבוהה, ברמה גבוהה. כי יקין זה דבר מאוד מסודר. היא למדה בארץ, היא באה לתרום, ועד יום מותה היא הייתה בהירה בצורה קיצונית, וזכרה את כל מה שרק אפשר לבוטניקה. אמא שלי עלתה לארץ לבד, האבא רק בא איתה וחזר מיד לאוסטריה, חזר לאירופה.
היא הייתה לבד בארץ. היא עלתה ב-34 פעם ראשונה, נסעה ללמוד, המשפחה יכלה לאפשר לה, נסעה ללמוד בבית ספר גבוה לחקלאות. הסבא הבין ב-34 כבר שצריך לזוז. הם התחילו להעביר את הכספים שהיו להם, והם את מרכז הכובד, האחים שלו במשך הזמן עברו. הוא בכלל היה אדם מאוד מעניין, כי הסבא היה נציג הקהילה היהודית כלפי הגרמנים. יש לי תעודות אגב, אישור מהגסטאפו ואישור מהיהודים, מהקהילה היהודית, שהוא נציג לאוסטריה עילית. המשפחה של האמא, הסבתות הדודות לא ניצלו, המשפחה של האבא גם כן רובה הלכה הושמדה בשואה, הדודים ודודות. האבא, כיוון שהסבא עלה עוד הרבה לפני כן מטעמים ציוניים, לא, בשונה מהצד היקי האוסטרי, הסבא עלה מטעמים ציוניים פרסה, זאת אומרת, הוא היה ציוני לגמרי. ואבא שלי עד יומו האחרון היה איש שאהב את המדינה הזאת, והם עלו מטעמים ציוניים. עובדה, הוא היה מנהל, הוא הקים בית ספר לעברית בלובלין, היה לו בית ספר שלו, ובארץ הוא כמובן לא היה יכול להיות מנהל, אבל הוא היה מורה. רפאל, במקור הוא נקרא יצחק, אבל הוא אהב את השם רפאל, והוא הכניס את השם רפאל, חוץ מאבא שלו כולם קראו לו רפאל. מה רואים? רואים את האמא שלי, בחורה בת 16, יושבת על טטרה, אוטו, שתי בוכנות. להיות בעל אוטו בימים ההם, זה לא שיש לך יבוא של מכוניות סיניות, זה היה להיות אריסטוקרט. פה רואים את האמא, עובדת בחקלאות, בבוץ, אצל חנה מייזל בנהלל, שם היא למדה. באמת, אתה לוקח את היקית הזאת, באמת משפחה מאוד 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 בורגנית, והיא הולכת לעבוד בחקלאות, במקום הכי קשה שיש. אז עמק יזרעאל זה לא היה בדיוק דיזינגוף של היום. הנה, זו התמונה שלה, להבין כמה היא הייתה אישה יפה, וכן, זו האמא שלי. כל חייה עסקה בחקלאות. הסבא הקים את הזורע. הזורע הייתה חנות זרעים קטנה, בתחנה מרכזית בתל אביב, ברחוב הגליל 7. היא לא בדיוק יכלה להתמודד עם כל המנטליות המקומית, והעסק צלה עד שבסופו של דבר נסגר. אני הייתי אמור לקבל אותו, אבל כשאני הגעתי הוא כבר היה סגור. לאחר מכן היא עסקה בהוראה, עסקה בלשכת מסחר ישראל גרמניה, היא ידעה כמה שפות והיא ניצלה את הידע שלה. מאוד אהבה עד יומה האחרון חקלאות, הבית שלה היא לא הייתה מוכנה לעזוב אותו, ושם היא נפטרה בתל ברוך עם גינה, עם פרחים, שהכל היו מעשי ידיה, אפילו בגילאים מאוד מאוד מבוגרים, היא נפטרה מעל 90. אבא היה טיפוס, בחור מאוד מאוד מוכשר גם כן, לדוגמה, הוא עלה לארץ בגיל 7. כתוצאה מזה הורידו אותו כיתה. לאחר מכן הוא קפץ כיתה, ולאחר מכן קפץ עוד כיתה כתלמיד עם יכולות עודפות. בקיצור, לקפוץ 2 כיתות, בחור מאוד אמביציוני, מאוד מצליח, שבסופו של יום הוא הוכר כמהנדס, למרות שהתואר לא הושלם בגלל מלחמת השחרור. הוא לא היה איש עסקים, הוא הקים מחריטה קטנה ביפו, שם באזור פלורנטין, משהו של 3 מטר על 3 מטר. הוא קיבל הזמנה גדולה ממשרד הביטחון, אבל זו הייתה הזמנה יחידה. המשפחה אומרת שהיו סיבות למה הוא לא קיבל הזמנות נוספות, שהיו קשורות להעברות כספים למיניהן, שהוא לא היה מוכן לעשות. לימים הוא נהיה מנהל גדול בתעשייה האווירית, הוא היה מנהל ענף, אחד הענפים המרכזיים, הענף המכני בתעשייה האווירית, ואחר כך הוא עבד אצל סטף ורטהיימר, הוא הקים את המפעל איסקר להבים.
קיצור, הבחור היה מאוד מקצועי רק ביחסי אנוש, הוא היה, בוא נאמר, קצת בעייתי. אבל ממנו ירשתי את האהבה לאנשים, והאחים שלי ירשו ממנו את האהבה למוזיקה. גדלנו 3 ילדים בבית שלא היה בו הרבה, אבל לא היה חסר שום דבר. מבחינה זו שההורים תמיד דאגו לנו. באזור שהוא חקלאי, אקס חקלאי, פתוח, מרחבים עצומים, ביצות. למשל, האמא הביאה איתה מגלשי סקי מעץ, פעם היו עושים מגלשי סקי מעץ, והאח שלי לקח את המגלשיים האלה ושט איתם על הביצות שהיו אצלנו. זה ההבנה, מה סבתא, איך יקם מגיע לישראל ואיך הבן נהנה. אני רואה את הלא היה לנו והיעדר התביעות המוחלט שהיה לנו כלפי המדינה, כלפי המוסדות, והכל לסמוך על עצמנו, הכל עשינו. אני פשוט, לא רוצה להגיד מתחרפן, אבל אני חושב שיש פה ציבורים שלמים שחושבים שרק מגיע להם. את הלימודים גמרתי כמו ששנת לימודים נגמרת, לפני הקיץ. תעודת בגרות עשינו וגמרנו, ואז בגלל שהייתי מאוד צעיר, יליד נובמבר, וזה היה מחזור גיוס מאוד גדול שצה"ל לא היה ערוך, קבעו לי גיוס לפברואר, אז היו מחזורי גיוס, נובמבר, וחצי שנה התגלגלתי בבית, שהיה, אני חושב, טעות קשה. התוצאה היא שכל המחשבות הגדולות שלי, עם בני המחזור שלי, שהלכו לצנחנים ולכל היחידות העילית, שמה שחשבתי לעשות, בוגרי בית הספר חקלאי, בעצם התמסמסו בגלל התקופה הזאת. אתה תרנגולת, גריל, לא עושה כלום, ואתה מקבל מוח של תרנגולת. זו הייתה טעות, לצערי, שעד היום אני מצטער, לא זה שהלכתי ליחידה קרבית או לא, אלא עצם הבזבוז של החצי שנה הזאת. כי אחר כך, כשהשתחררתי, שוב פעם היה לי חצי שנת לימודים שהפסדתי. אבל זה כבר עניין אחר. התגייסתי בפברואר 66, 15 לפברואר 66, ואז הלכתי, כמו כל חייל רגיל, הלכתי לקורס מ"כים, הכנה למ"כים, קורס מ"כים. איפה? פיקוד ההדרכה, מה שנקרא היה בד 4. 4? בצריפין, סרפנט, שזה שאריות של מחנה. כללי, זה היה פיקוד ההדרכה. פיקוד ההדרכה. דווקא המעניין הוא שאהבתי מאוד להיות בשדה. אהבתי כמה שטירונות, אני לא אהבתי את הטירונות, מאוד לא אהבתי את הטירונות, מאוד מאוד לא אהבתי את הטירונות. וגם את הצבא, אני לא איש צבא. אבל להיות בשדה, בשבטה, בקורס מ"כים, זה פשוט היה מבחינתי חוויה גדולה. אגב, ההורים שלי, אני חושב שלא ידעו איפה זה שבטה בכלל. אני, כשהילדים שלי היו בשבטה, הייתי אצל כל אחד מהם יום הורים, יום זה, יום זה. מי היה מפקד קורס מ"כים בזמנך? איזה סגן אלוף אחד קטנצ'יק. זה היה בסיס נחלאווים, זה היה בסיס של 906 של הנחל. אז 906 היה בשבטה. היה בשבטה, ואני מודה שאהבתי את קורס מ"כים. הייתי בששת הימים. הפעם כתבתי לאיזו ידידה שלי, היא דיברה איתי על המלחמות שזה, וכתבתי לה שהמלחמה הטובה ביותר שלי הייתה ששת הימים, כי לא יריתי כדור אחד. מאוד טובה. הייתי בעתודה מטכ"לית לעלות להר הצופים. היה חשש שהירדנים השתלטו על המובלעת בהר הצופים, ועשינו אימונים עם הליקופטר או אישור מיוחד, עלייה לעלות מהמימד, לעלות את הגבעה, לטפס ממזרח להר הצופים. לשמחתי הירדנים לא קיימו את ההבטחה שלהם לנהל איתנו מלחמה, ואנחנו לא היינו צריכים, אני לא יריתי כדור אחד. והתקדמנו משם, התקדמנו לא בקו החזית הראשון, אלא במעשה כוח השני. לא היינו הכוח הלוחם, לא היה הרבה לחימה. דרך שועפאט, מג'ין ספו, דרך שועפאט עד יריחו.
ושם החזקנו את יריחו. עד היום יש לי תמונות בתעלות, שהמים זרמו, שזה היה מחזה מאוד סוריאליסטי. כל מחנות הפליטים היו ריקים, המעברים היו ריקים, הארץ הייתה יבשה לגמרי שם, היום זה קצת אחרת, אבל זה היה עולם אחר. ההורים שלי היו מאוד ציוניים, אמא שלי הייתה יותר סקפטית, אבא שלי היה מאוד חי והיה מוכן להתנדב להרבה מאוד דברים, הוא גם היה מפקד אזור בהגנה, או סגן מפקד אזור בהגנה, והאקדח של השורה, כמו שאמא שלי הייתה צוחקת על הפרבולון שהיה להם שם, היה מאוד חשוב לו. הוא גם כחרט, הוא עשה אקדח ועוד אמצעי לחימה בבית מלאכה הקטן שלו, שהוא היה, הייתי אומר... אז מה זה בשבילם היה להגיע לכותל, או שאתה לא זוכר? לכותל לא הגענו מיידית, כי אני הייתי בשירות צבאי, והם לא נסעו, טיילנו המון בארץ, באמת טיילנו יפה, הם הכניסו לנו את אהבת הארץ, אבל להגיע לכותל, לא היינו בית לאומני, השאלה, כולם שמחו עם הכותל, אבל אף אחד מאיתנו לא דיברנו גם כל כך על הדברים האלה. כשאני הייתי בצבא, אז העריכו קיצרו את זה לשנתיים חודשיים, העריכו לשנתיים ו6 חודשים, ואחר כך העריכו ל3 שנים, ואני משום מה הייתי בתוך העניין הזה. השתחררתי בפברואר 69. חזרתי הביתה והלכתי ללמוד. למדתי מ-69 עד 72, למדתי באוניברסיטה העברית בירושלים, כלכלה. ירושלים אז הייתה עיר נהדרת, קטנה, האוכלוסייה הדתית שהיום היא אגרסיבית מאוד, הייתה סגורה בתוך הגטו שלה, בתוך המתחם שלה, האוכלוסייה הערבית גם היא, וירושלים הייתה עיר של חלומות, ועיר נהדרת לסטודנטים, עם מיקרו-אקלים אגב שונה מהיום, והייתה מאוד מסתורית ומאוד כיפית, ובכלל היה חיי סטודנטיאליים נהדרים. באוניברסיטה הייתה ברמה מאוד גבוהה, אני למדתי אצל המיטב של הפרופסורים לכלכלה. נגמרו הלימודים, אז מה עושה בחור שלא עשה טיול גדול? יוצא לטיול הגדול. נסעתי למזרח. עכשיו זה סיפור מעניין. כל הזמן נסעתי מזרחה. נסעתי עם בחור שעד היום אני חבר שלו, בשם יוסי דישון. מאוד פעיל מחאה מאוד גדול. בחור באמת יוצא דופן. הוא הקים את יחידת עורב, אבל זה לעניין מאוחר יותר. נסענו יחד, נסענו הודו, מזרח רחוק, כמו שצריך, טרמפים, וניסו לשדוד אותנו בתאילנד עם אקדח, וכל הסיפורים היפים. עלינו על ההימאליה, ירדנו מההימאליה, נסענו עד דרום הודו, ציילון, מה שהיום סרי לנקה. בקיצור, היינו די במקדשים מאוד כאלה, שאף אחד חוץ מחבר אחר שלנו, יום אחד הייתי במקדש בסרי לנקה, ואני מוצא חתימה של חבר שלי שהיה שם, יגאל תמיר, מאירה ויגאל תמיר, שזה היה באמת אירוע יוצא דופן. משם המשכנו הונג קונג, יפן נסענו בטרמפ על אונייה עד לארצות הברית. בארצות הברית קצת נפרדנו, אני חציתי את ארצות הברית בטרמפים, כיוון שלא הייתי עוד קודם. פגשתי את יוסי בניו יורק, ואז עבדנו בהבטחה בשביל לממן נסיעה לדרום אמריקה. ואז פרצה המלחמה. עכשיו, מצחיק, אני בפריצת המלחמה הייתי שומר ראש של אבא אבן. אז שמירת הראש לא הייתה, מי יודע מה, איזה מקצוע כזה כמו היום, אלא די חפיף. כלום לא היה קורסים, לא בדיוק שומר ראש שלו, מלווה שני כזה, זה לא בדיוק, לא היה לי אקדח ולא שום דבר, ליוויתי את האמריקאים, אבא אבן, דולצ'ין, אבל לא הספקנו, כי המלחמה פרצה. מבין שהותקפת, ואני כישראלי, וגם יוסי בוודאי, החלטנו שאנחנו חוזרים לארץ. כבר במטוס היו אנשים שבחרו,
אני זוכר איזו אישה שבכתה, שכנראה קיבלה בשורות. הצלחתי להגיע לארץ ביום שלישי, ולאחר מכן להגיד לילה עכשיו, כיוון שלא הייתי בארץ 10 חודשים. בשדה התעופה קרה דבר מאוד משונה. פגשתי את אבא שלי ואת הדוד שלי שבאו להיפגש עם הדוד שאצלו גרתי בארצות הברית, איזה גביר, בחור מאוד עשיר. הם לא ידעו שאני אהיה שם ואני לא ידעתי שהם יהיו שם, וסיטואציה שבחיים לא תשכח לי, שדה תעופה, לא עמוס במיוחד. הדוד שלי רואה אותי מיד, אומר לי, אידיוט, למה באת? והאבא שלי אומר, ידעתי שתחזור. דילמה שמלווה אותי כל חיי, מאז. כי לאחר מכן, המאורעות שאני עברתי, מה היה קורה אם הייתי נכלל באחת מהרשימות פצועים הרוגים, מה אבא שלי היה אומר. האבא היה לו גאווה והיה ישראלי, באמת ישראלי גאה, ואמר לי, ידעתי שתחזור, מה שנכון, חזרתי. הייתי לילה אחד איתם, ואז יצאתי למצוא את היחידה שלי. היחידה, הייתי חטיבה 11, אני הייתי סטודנט, אז לא כל כך הייתי איתם באימונים וכו', אבל הייתה לי חטיבת אם שנקראה חטיבה 11, גדוד 128. פעם היה גדעון גורדון היה מח"ט, לאחר מכן במלחמה היה פדלה, אפילו לימים, אפילו היה אולמרט, האח של אולמרט היה מח"ט. פעם היה מונח, אני לא יודע היום, היה מונח חטיבה משוריינת וחטיבה ממונעת. אנחנו היינו חטיבה ממונעת, 2 גדודי חרמש וגדוד שריון אחד. שרמנים, לא מי יודע מה. כל הסיפור הזה שהיינו מצוידים די בינוני ומטה, עברנו אבל הרבה מאוד אימונים. היה אימון גדודי, פלוגה, גדוד, חטיבה, אוגדה, עברנו בביר גפגפה, היינו עושים הרבה מאוד ימי מילואים. מילואים זה המון גרגרי חול בנעליים, והרבה מאוד. הייתה חבורה, היו האנשים, הייתה האווירה, אתה לובש חקי, אתה משתנה, אתה הופך להיות קבוצה שמתפקדת בצורה אחרת לגמרי. הביתה הקשר, אם בכלל, עם כזה חוט קטן דרך מצה עם הפלאגים למיניהם, לא טלפון סלולרי של היום. יחידה, אין יחידה. מה זאת אומרת אין יחידה? אני יודע איפה מחסני החירום. היינו שם על יד יבנה. בקיצור, יש נפש חיה, אבל ציוד אין. פה נשלט על ידי האפסנאים, לא נשלט על ידי הלוחמים הגדולים, כי כל הכוח כבר יצא. אין לך עם מי, איפה להצטוות, עם מי להצטוות, עם מי לדבר בכלל. הכל אתה ביוזמות שלך. מצאנו איכשהו קבוצה של אנשים, וזה מטורף. מצאנו 2 זחלמים, בחור בשם שוורץ היה קצין, נהיה מפקד הכוח, ואני, הסמל שלו, מצאנו 2 זחלמים, קיבלתי זחל מרגמות, אין דיפון קדמי, זאת אומרת, בזחל יש עם החרכים, אין שם פלדה, אין כלום, פשוט ריק. באמצע מוט כזה, זה היה פעם זחל מרגמות. נסע, אני לא יודע איך הוא נסע, אבל הוא נסע. עוזי, מה, נשק בכלל. עד שמצאתי עוזי, הם לא מוכנים לתת לך. מצאנו, לא היינו תקניים, היינו קבוצה של משונים לגמרי. אצלי בזחל, אסיר משוחרר, אחד שחזר מחול, עוד אחד שלא יודע, אני אפילו לא יודע איך קוראים לו, לא יודע מה הוא רוצה, איך הוא רוצה, למי הוא שייך. היינו קבוצה מאוד מאוד לא הומוגנית, והזדוודנו במה שאפשר להזדווד. אצלי מכשיר קשר לא היה, דיפון לא היה, אבל נסענו, יצאנו למלחמה. הובילו אותנו נסענו על שרשראות עד סילבר, בסילבר, בית הספר החקלאי, הלל סילבר, העלו אותנו על רכבת, וזה היה מחזה מטורף, כי חצינו את רצועת עזה על רכבת,
משני הצדדים נסעו ג'יפים מגינים עלינו, דרכי עפר ליד הרכבת, לילה ירח, יפהפה, אתה לא יודע מה נעשה איתך, אבל אתה נוסע... עד אל הריש. מה? עד בערך אל הריש, כן, אני לא בדיוק יודע איפה... סליחה שאין לי בנימין, אני לא יודע איפה הרכבת נגמרת. אל הריש, נסענו לאל הריש. שם ירדנו והתחלנו לנסוע שוב על שרשראות. שוב, אל הריש, בלגן אימים. אל הריש זה היה השקם הענק, מרכז הלוגיסטי גדול. אנחנו מתחילים לנסוע על זחלבים, על השרשראות, בדרך עוברים בין טנקים פגועים קצת. עדיין האופוריה של המלחמה יושבת עלינו. אנחנו הקבוצה המנצחת, אנחנו קבוצת 67. נוסעים, ולאט לאט מתחילה לחלחל, מתחילות השמועות להגיע, עדיין לא מבינים שום דבר. נסענו עד בלוזה. אלוהים יודע, אני לא יודע בלוזה, לך תדע מה זה. ושם התחלנו לחפש. איכשהו שוורצי מצא, אני לא יודע, פתאום אנחנו מגיעים, אני רואה בתוך החולות. עכשיו, להעביר את הזחלמים האלה, שאירופאים ממלחמת העולם, לא בדיוק דבר קל. נכנסנו למתחם, נשלחנו למתחם הפלוגתי שלנו, שזה היה פלוגה למד, אליה היה לי השיוך. הגענו לפלוגה ונכנסנו, השכבנו בחול, השכיבו אותנו בחול, יום או יום וחצי, אני זוכר, היה שם קרב, התנהל קרב עצום של השריון, השריונאים, השרמנים, פלוס קצת, היו שרמנים מוסבים שעברו קצת, התותחים שלהם עברו, פדלה ניהל קרב של נגד, ב-15 לחודש הייתה, ב-14 לחודש הייתה התקיפה, היה הניסיון המצרי לתקיפה, להתקדם קדימה, לכיוון, בעצם זה צפון למזרח, להרחיב את האחיזה שלהם, ופדלה פשוט עם הכלים הישנים האלה, אחד אחד עצר אותם בקרב גבורה. בלילה... אתה לקחת חלק בקרב? לא, אנחנו ישבנו, לא, חד משמעית, אנחנו היינו חרמש. אנחנו ישבנו והתפקיד שלנו, אני לא יצא לי כי אני הגעתי באיחור, לעשות מה שנקרא חניון לילה, שמירה על חווה יונה, חווה לאה, כי חניון לילה, כי לשמור על השריונאים, להבטח את השריונאים. ביום היינו בכוננות קומנדו, גם בלילה, היו כל מיני אירועים מוזרים, אבל לא הייתה לנו פעילות לחימה אקטיבית, היינו בפעילות לחימה פסיבית. המ"פ עוזי היה איש יוצא דופן באיכותו, הוא למשל לקיבוץ, כשהיה אחראי על התרבות, הביא מופע סטריפטיז, שאלתי אותו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, מה עשית? למה? אז הוא אומר, שילמדו תרבויות אחרות, שיראו. עוזי היה בן שקול, שאני אחזור לזה עוד מעט, אביו נפל בהגנה על יד מרדכי, הוא היה בן 3. הוא היה באמת איש של אנשים, מאוד מהיר חשיבה, מאוד מכני, סבלנות רבה לא היה לו, אבל הוא היה המון הומור, המון מתפרץ, והוא הקים פלוגה לתפארת. מי זה היו האנשים שם? עמך של עמך. והוא, עירוב הגלויות הזה, הוא עשה אותם כחומר ביד היוצר, והוא הפך אותם לפלוגה בהחלט מאוד מפוארת, סגל יוצא מן הכלל. כן, אבל מניסיון אני רוצה לשאול אותך, אתם בתור החיר שאולי לא לחמתם, האם אתם למשל עזרתם בפינוי פצועים? לא עשינו שום דבר חוץ אשר התחפרנו, שכבנו שם, כלום, לחלוטין. אתה ראית מטוסים, שומעת מטוסים, ראית, אני ראיתי מטוס אחד שעובר טיסת צילום 11 או 12 רקטות התפוצצו בדרך שלו, לא יודע מה קרה בסוף. לא עשינו ממש פעילות מלחמתית. ועשינו, החבר'ה היו עושים חניון לילה והיו
הייתם שמרתם על הטנקים. כן. הם שמרו יותר על הטנקים, אבל לא הספקנו. למחרת, ביום 15 לחודש, בשעה, בסביבות 6:30, 6:45, מהירים אותנו. אני הייתי משמרת לילה, וזה בכלל כיף במדבר לשמור לקראת בוקר, כי כל הציפורים וכל האלה מתחילים לאט, אתה מתחיל לאט לאט לראות את החיים המתעוררים, וזה שקט, זה פשוט, אהבתי את זה מאוד. ואז מגיע, אני מתחיל להעיר את המחלקה, בניהו שהיה סמל המחלקה והיה חבר אישי שלי, בניהו אברהמי, הגשתי לו קפה בבוקר, זה הקפה האחרון שהוא שתה, ופתאום מגיעה ההודעה, יוצאים לפעילות, יש קומנדו, לא ברור מה, על הרכבים מלא, זרקנו את כל לא התכוננו, לא ניקינו את הנשקים, לא אכלנו, צחצח שיניים אני כבר לא מדבר, אבל זרקנו את הרשתות ההסוואה פנימה, לתוך הזחל, שאחר כך הם הפריעו לנו והסתבכו, ונכנסנו ומהר מאוד התחלנו בתנועה. לאט לאט מתחילות שמועות לרוץ, עדיין לא ברור בכלל על מה אנחנו עושים. העיקרנו באיגוף עצום. נסענו דרך רומניה, לא יודע, היינו צריכים להגיע למקום שנקרא טרקלין, וממנו להמשיך למקום שנקרא בודפסט. בודפסט היה מוצב הצפוני ביותר, בתעלה הוא היה מבודד בהקשר, כל מבוצב היה מבודד, אבל לא היה מבודד מבחינה זו שהוא היה רחוק מקו המוצרים עצמו, והוא הגן על רצועת החוף, בעצם מול אסמאעיליה. הגענו לטרקלין, כשאתה רואה פתאום כמה אנשים, גם כן היה מאויש, עברנו מבלוזה, עברנו בעיקוף ענק לטרקלין, ומטרקלין על דרך הים. דרך הים הייתה דרך אספלט דווקא. רוב הדרכים הן היו דרכי פלסטיק. הפלסטיק הזה המצאה פנטסטית של העם היהודי, אבל מה זה לנהוג עליו, לנסוע עליו, טיפת מים, הכל ביצות, אתה מתחלק, בקיצור זה לא בדיוק היה no big fun. הכביש היה לפחות קצת אספלט, מוגמע באיזה, גם השבילים האלה היו מוגמעים באיזה חצי מטר מהקרקע. האדמה היא אדמת מלאכה, שהמים עולים בהתאם לתנאי הגאות ויורדים, מכיוון שזה מלאכה, אז הכל פלטו, הכל משטחים ישרים לגמרי. אתה רואה לאופק, אבל אתה לא רואה כלום, כי אין מה לראות. היו שם שתי גבעות, תל פארמה ועוד תל עתיד, אני זוכר את השם השני, ואז אנחנו אומרים לנו לאט לאט שיש מחבלים, קומנדו, ואנחנו צריכים לשים נשק לדפנות. לי לא היה לא 0.5 ולא 0.3, אז אנשים עמדו, אבל אנשים העבירו את זה לדופן שמאל, ונסענו. בדרך אני רואה פתאום חיילים שלי יורים על איזה, היה בליטה בים בתוך המלאכה הזאת. הוא יורה, שאלת למה אתה יורה? הוא אומר, אני יורה, יש שם, לא ידענו על מה אנחנו רואים. פתאום עוצרים אותנו, איזה איש אחד ג'ינג'י כזה עם ג'יפ, עם גגון, הוא מסתבר המח"ט של הגזרה, לימים נודע לי שמו צבי רם, הוא בצעקות קורא למג"ד, למ"פ שלנו וליאיר הסמך ולקצין, ונותן להם תדריך, שהסתבר שזה בכלל לא היה תדריך. אמר להם, אתם נוסעים קדימה, יש פה 30 רבושים, כך הוא אמר, תנפנפו אותם, הם כבר גמורים. הסתבר, נתן פקודה עלובה ביותר, עוזי ביקש לעשות עצור חושבים, לעשות זיהוי מטרות, לראות את השטח. לא, אתם חייבים, תנו קדימה ותיתנו פקודה תוך כדי תנועה. הפקודה הייתה מאוד פשוטה, במקרה זה
סדר תנועה, מחלקות 3, 1, 3, 2, 1, 1, 2, 3, בסך הכל 11 זחלמים, 9 של המחלקות ועוד 2 זחל גור, אפילו הוא היה איתנו, זחל בום, שזה זחל טכני בכלל, וזחל מ"פ. יצאנו לדרך, מוביל מ"מ אחד, פישר, בחור מאוד גבוה, ונפתחת עלינו, לא מזהים שום דבר. בדרך רואים פה ושם איזה זחלם עומד בצד, אני לא ראיתי הרבה, החברים שלי אמרו שראו יותר, וכמה חיילים שוכבים. אני לא זיהיתי איזו קבוצה קטנה מאוד של חיילים. אנחנו נפתחת עלינו אש, האמא של האש. מסתבר שעלינו על מערב מצרי, של קומנדו מצרי, נמשכנו לנסוע, עברנו את המערב, כי המ"מ הראשון, פישר, יעקב פישר, חטף כדור בראש ולא עצר. כי הפקודה הייתה להגיע מול המערב, להסתובב עם הזחלמים אל כיוון האש ולרדת, אי אפשר לנסוע כי זה בוץ, ולרדת ולהסתער. פקודה מטומטמת. למה היא מטומטמת? כי מתי מסתערים על המימד הרחב, מימד על חזית האש של מערב, איפה הגישה העקיפה, איפה לא יכולנו, זחלמים לא יכולים לנסוע, את האויב לא ראינו. 30 איש הפכו להיות משהו בין כ-170 חיילי קומנדו מאומנים ביותר, עם עמדות אחוריות של רובי צלפים, שגרם לנו הרבה מאוד נזק. ובדרך שלנו כשאנחנו נוסעים, אתה רואה אנשים קמים וזורקים עליך רימונים. הרימונים שלהם היו מאוד מיוחדים, היה להם מין מוט. זה לא היה רימון כמו אצלנו, זה היה לקצה של המוט, ואז היה תופס מרחב יותר גדול. היו מחופרים לגמרי מחופרים. עם עמדות שועל, שוחות שועל אישיות, או ניצלו את הפגזים שנפלו שם בעבר כבר. אנחנו לא המחזור הראשון שעולה על המוצב. בלילה בין 14 ל-15 הייתה התקפה שנייה מאוד מסיבית על המוצב. ששם הנחלאים, תותחנים, חיל הים, מי שהיו, עשו את טנקיסטים, 2 טנקיסטים, שאול מוזס, המפורסם, עשו עבודה נפלאה. הם באים בהתקפה הראשונה, מוזס עצר אותם בסדר גודל של 1,500 מטר מהמוצב, התקפה שהיה ביום ראשון למלחמה, אז כאן הם עלו עד הגדרות, עלו על הגדרות, הנחלאים נלחמו כמו אריות, הם הגיעו הן ברכבים אפיביים והן בכוח שהתקדם. אצלנו הקומנדו כנראה הגיע דרך הביצות, צריך להבין, הביצות האלה יורדות ועולות. בסביבות, לפי הסיפורים ששמעתי, בסביבות 3:30 בלילה, התקבלו התראות שיש קומנדו, שיש תנועה בשטח. אף צעד ממשי לא נעשה, כיוון שהדרך הזאת כבר הייתה במלחמה, וכבר ידעו שיש עליה. לא הוצבו כוחות, אלא עשו סיור של 2 זחלמים או 3 זחלמים באמצע, שהיו עיתים לפרקים נוסעים על הציר הזה. הזחלמים שעד 12 עשו את המשימה שלהם, לא ראו בכלל את המערב שמתהווה. לקראת בוקר, הסיור בוקר אכן נתקל. ומכאן נשלחו 3 כוחות, אנחנו היינו הכוח האחרון שהגיע, נשלחנו, אף אחד מהכוחות, כולם עברו או נתקעו, אף אחד מהם לא הסתער, אף אחד מהם לא עשה כלום, פשוט שכבו ממכת האש, עמומים ממכת האש שקיבלו ולא עשו כלום. אצלנו היינו פלוגה מאוד מאורגנת, שבתנאי נחיתות עצומים, באמת, התחלנו את זה, נסענו על הכביש היינו כמו ברווזים, מטווח של ברווזים, נוסעים, עברנו את המערב, ואז הפקודה היא להסתובב, להגיע למערב ולרדת ולהסתער. עכשיו זה מעניין, קודם כל עד שהזחלמים מסתובבים על כביש צר מאוד, מלא בוץ משני הצדדים ששוקעים, לוקח זמן. היא רץ בין הזחלמים, ואומר, מסתובבים ויורדים ומסתערים. לא היה לי מכשיר קשר בזחל, בין היתר.
לא ידעתי, חיפשתי את ההסתערות, ההסתערות לא בדיוק הייתה הסתערות, כל מי שראה את ההסתערות, היו איזה 14-15 איש, אולי פחות, כי זה לא היה שאנחנו עומדים, יש אקדח שיורה וכולם מתחילים לרוץ. כל אחד עשה מה שהוא הבין ולא הבנו. הקשר היה מאוד גרוע, ההבנות היו מאוד מאוד גרועות, סגל הפיקוד די נפצע, שדרת הפיקוד הייתה הראשונה שנפצעה, ובאמת מתוך ה-18 הרוגים שהיו לנו, 10 היו בעלי תפקידי פיקוד. התחלנו לנוע חזרה, ואנחנו מנסים לעצור את הזחלמים עד שהנהג עוצר לך ואתה שוקע. אנחנו שקענו, אפילו הנהג שלי עצר לצד השני, הזחל היה מוטה כלפי צידה, ואז אתה מנסה לזהות את העמדות, מה שיש לך עמדות קרובות, משם יורים עליך, אתה רואה מישהו, אני אישית לוקח עוזי ורואה חייל בתוך עמדה, הוא מחייך אליי, 10 מטר מני, אני מחייך אליו, אני מנסה לראות, הוא מנסה לראות, אני לא יודע אם הוא ירה, אצלי העוזי ירה כדור אחד. העוזי המפורסם, פאר תעשיית הנשק הישראלית, טיפת חול, איננו. על ה-FN'ים, אני בכלל לא מדבר, לא היה לי, החלפתי שם איזה 4 FN'ים, אף אחד לא עבד. כולם או קרקוב קרוע, המקלעון, קרקוב קרוע, 0.3 לא היה לי. בקיצור, אתה שוחה או יושב שם או על הזחל או יורד ממנו, ודי משולל כושר תגובה. בשלב הזה חסן לשעבר, אלי נפגע ברור, זה סיפור מדהים, באמת סיפור מדהים של איש, עמד, אמרתי, הוא ירה מהדופן, אמרתי לו לרדת, להתכופף, הוא לא התכופף, הוא ירה, חטף כדור בראש, אף לצד השני של הזחל, הוא נשאר שלם לגמרי, אבל כדור בראש, הוא לא נשאר בחיים. למה אני אומר סיפור מדהים? הבחור עלה לארץ מטריפולי, לבד, לפני המשפחה שלו, הלך, למד בטכני, התגייס, היה לבד, אחר כך המשפחה רק באה. והוא היה ראשון להרבה מאוד אחים ואחיות, הוא היה הראשון שהגיע לארץ, אחר כך, אחרי שהמשפחה הגיעה והסתדרה קצת, הוא נסע לאיטליה, הקים עסק בגדים כזה, שהתחיל לאט לאט לתפוס גובה, וכשפרצה המלחמה, הוא בבית הכנסת התרים אנשים, ותוך יום הוא עלה למטוס וחזר לארץ. מה שהיה די קשה. עכשיו, למה אני אומר את זה? אתה אומר, בחור שהוא לכאורה בסיפור הישראלי הוא לא כל כך נורמטיבי. מה זאת אומרת הוא לא נורמטיבי? בסיפור של אז, הוא לא קיבוצניק שרץ ביחידת סיירת וכו'. איש פשוט כמונו, כולנו. הוא בא לארץ למלחמה, הוא לא היה צריך לזה, הוא הגיע ליחידה שלנו, הוא לא היה אורגני, הוא לא היה חייב להיות בקו האש לאורך כל הדרך. בסופו של יום המלצתי עליו כצלש, כי לאורך כל הדרך הוא הוכיח, זה לא מעשה של הוכיח אומץ ודבקות ונכונות לתרום, הוא לא היה מעשה של רגע אחד, לפעמים אתה תופס איזשהו מעשה גבורה שנעשה בלחץ הרגע, אתה אפילו לא יודע שאתה עושה את זה, הוא היה לו לאורך כל הדרך. המלצתי עליו, הוא קיבל צל"ש. החלוקה של הצל"ש, אם איך הם חילקו, זה כבר סיפור אחר, זה מקבל יותר, זה מקבל פחות. אצלנו קיבל מישהו צל"ש שלא עשה, להערכתי, שום דבר שהגיע לו, קיבל גיבור ישראל. עד היום אנחנו לא מדברים איתו, וזה סיפור שנשאר לנו בעצמות. אבל זה נכון, למה אני מזכיר את זה? כי זה נכון לגבי כל נושא הפיקוד בניהול המלחמה. ניהול המלחמה מבחינתנו היה אסוני לגמרי, ליגה, לא רוצה להגיד ליגה זין, אבל יותר גרוע. פשוט חוסר מקצועיות מוחלט, באזור ש5 ימים מנסים לתפוס אותו באותה שיטה, באותה דרך, שום סיור, שום מרגמות, לא היה ברור שיטת או
מטרה. האם אנחנו לחלץ את הקבוצות החיילים שנתקעו קודם, או אנחנו משחררים את המוצב. אני הבנתי שאנחנו משחררים את החנק על המוצב. כל זה חוסר ההבנה המוחלט שלהם של תנאי השטח. היה לפני כן מפקד האוגדה בשם קלמן מגן ז"ל. אז הוא יצא עם פייפר ועשה סיור מקדים על השטח ללמוד אותו. הססון הזה, שזרקו אותו מהמטה בגלל כי הוא לא העביר את פקודת שובך יונים כמו שצריך, החליף את קלמן, לא יצא מהבונקר ורק צעק תנפנפו את הערב, הם כולה ערבושים או ערבים, וניהול הקרב הוא נפל על עוזי. אבל עוזי צריך להבין, עוזי הוא בן שקול, כמו שאמרתי, אבא שלו נפל ב-48, הבין שהולך להיות קרב מאוד מאוד קשה, הבין כנראה, אבל הוא היה תבנית מולדתו, או תבנית שבו הוא גדל, הוא קדימה הסתער, פקודה מבצעים, דבקות במשימה, כל מיני ערכים שלהם לדעתי הוא שילם את המחיר בחייו לאחר, הוא היה כפוף להם, שלהם הוא שילם את מחיר חייו. אחריו הלכו אנשים, אדם יוצא דופן, אנשים אהבו אותו בצורה קיצונית, והם הלכו אחריו, ובכלל כל ההסתערות הזאת, למה אנחנו שם? אני הייתי צריך לחזור למלחמה, הייתי בחול, כמו שדוד שלי אמר, למה חזרת? אבל החברים שלי היו שם. כשאתה מסתער, אתה לא מסתער בגלל המולדת, אתה מסתער החברות, הם שם. החוב שלך הוא לגבי אלה שעל ידך, כי החברים שלנו, כי אנחנו הם. אני אעזוב את בניהו. זה לא עובד. זאת אומרת, אתה, כמו שאני מבין, אולי פחות נלחמת, ובגלל זה גם הייתה לך זמן להסתכלות. אני נלחמתי, באבי נלחמתי. אבל כן נלחמתי. אבל גם הבנת. כן, אבל למה אתה מסתער? לא היה לי את ההסתערות, אבל ירדתי מהזחל, הלכתי להביא תחמושת, להביא נשק, כי אף נשק לא ירה. זה היה מדהים. זאת אומרת שתוך כדי הקרב, אתה הבנת כל מיני דברים. תוך כדי הקרב, לא הכל, בתוך כדי הקרב אתה לא מבין הרבה, אבל יצאתי למשל, היה לנו רתק, בחור בשם גיבל, אולי הציל אותנו, רתק של 0.5, רצתי להביא מהם תחמושת או נשק, כי לא היה, הנשק שלי לא ירה. עומדים שם איזה רבי סרנים, לא יודע מאיפה, מצוחצחי מדים, עומדים עם משקפות ומביטים, לא עושים שום דבר. ואחר כך, אחד הרתקים, היו לנו שני קצינים, סמלים, רתקים, שלחו אותו בכלל לכיוון אחר, לחסל סגרים שלא היו. עכשיו, שאלת הסגרים, לא היו להם סגרים. היו להם RPG, הסגר גם לא עובד במרחקים האלה, מהמערב הקודם עוד נשארו סגרים שנרטבו. בקיצור, אם במערבים הקודמים שקד נסוגו, שקד יחידה טובה, על נגמשים, לא התקדמו, כוח לפידות, ספגו הרוגים. אנחנו, החרמשניקים האלה עם החתיכת כלי, שאני בכלל לא מבין מי נתן לו רישיון, שמסוגל לעבור שום דבר, היינו צריכים לנהל את הקרב. הקרב נפל על הכתפיים שלנו, עם כל טעויות הפיקוד. למה לא הוציאו פקודה כמו שצריך? למה לא נתנו חיפוי? והכי חמור, המוצב כבר לא היה בסכנת נפילה. ההתקפה נשברה בערך ב-6 בבוקר, אנחנו באנו ב-8, הייתה דממה מוחלטת. אנחנו מדברים על בודפסט. על בודפסט. נסענו להציל מוצב שלא היה צריך להציל יותר. אם היינו יושבים, ואני אגב קראתי באחד בתחקירים, בתחקיר של הצבירם הזה, שאגב תחקיר שקרי, הוא כותב על זה שאם היינו ממתינים, אז לא היה קורה שום דבר, המצרים היו נשברים. ואגב זה מה שקרה, שכבנו מולם, נשארנו, לאחר הסיבוב שכבנו מולם, כמה היינו? 10. כל האחרים או פצועים, או מפונים, או במקומות אחרים. היינו מעט שבמעט, ששכבה ולא ברחה.
לא הסתלקה. מי שלא כולנו הסתערנו, אף אחד לא כולם ידעו מה שיש הסתערות. אני לא ידעתי שיש את ההסתערות, אחרים לא מצאו אותה. ההסתערות קמה ונפלה במיידי, כי מיד כל מי שהתרומם חטף. כך שלא היו הסתערות של מסיבית. בוא נגדיר משהו. למרות שבודפשט זה היה המוצב היחידי שלא נפל, בכל זאת התחוללה סביב הדרך הצלתו קרב כבד מאוד, אבל אתה אומר שחלק מהקרב אולי היה מיותר. ניהולו, אני לא יודע אם... בוא נניח שבערפל הקרב כן יודעים, לא יודעים. ניהולו היה גרוע להפליא. גרם למוות של 18 אנשים, בעצם 19, כי יש עוד אחד שלא מהפלוג האומנם. מיותר לגמרי. אפשר היה, ואגב, הם שכבו מולנו, אנחנו שכבנו מולם, הם גילו רמת חיילות גבוהה מאוד, הם היו מחופרים טוב, עם ציוד פר אקסלנס, יחידת קומנדו, עם צלפים, הרבה מאוד נהרגו אצלנו מהצלפים שלהם, שהיו בשורות האחר, אבל מה החיסרון היה? הם לא היו מאורגנים, כשאתה אחרי המערב, אתה עושה שטיפה של היעד שתקפת, הם לא היו מסוגלים לקום ולהסתער עלינו, בגלל התפרוסת הגדולה שלהם, המרחב הגדול שהם היו. הם היו מין כאילו חצר הפוכה כזאת. היה להם חזית רחבה עם אגפים קטנים, ספרנו כ-170 עמדות לאחר מכן, 62 הרוגים מצרים, 20 ומשהו שבויים, וזה אומר הרבה. אנחנו שוכבים מולם, ולאט לאט פתאום אתה מתחיל לראות, בתוך השוחות יוצאים דגלים לבנים קטנים, והם עוד לא בורחים, אבל לאט לאט אתה רואה פה ושם דגל לבן, האש תהיה קצת יותר דלילה, ואז מגיע כוח של באופק אתה רואה כוח של הצנחנים מתקרב, ומגיע את כל המוצב, את כל השטח באש חיה, באש מגים. איך שהם התחילו להתקרב, ועד שהם תפסו עמדות, המצרים ברחו. עכשיו, אני מעריך שהם ברחו בגלל כמה סיבות. א', הם לא היו בטריטוריה שלהם. הם הלכו לילה שלם, שכבו שם בתוך, השמש יוצאת, מתחיל להיות חם, המים עולים, יורדים, הם בודדים כל אחד מהם, זה על ידו רואה פצוע, זה מת, אין להם שדרת פיקוד שלהם מתפרקת, פתאום הם רואים תגבורת מגיעה, לימים, אחרי הקרב שהלכנו בין העמדות, נמצאו להם גם ערכות חומרים מתמרצים, מין אדרנלין, שתוקפו הוא למספר שעות. הגרמנים ניהלו מלחמה כזאת, קרב הסום שלהם מ3 ימים עם סמים. אצלהם כנראה פג הכל, ואז כל הסיטואציה יחד, כשאנחנו בלי כל הדברים האלה, בנחיתות מספרית, עם נשק שדפוק שלא עובד, לא מוותרים, שוכבים מולם. בא לבן, שם את המקלע, חוטף כדור בראש, ורד, קחו את ורד. אקדמאי, יש לו, חוץ העובדה שהוא ירה קצת, ניסה לראות ב-05 עם בא לבן, שחזר מחול גם כן למלחמה, וגם הוא נפל. ורד לוקח מרגמה 52, ואני רואה אותו כפוף, שם את הברז המרגמה, יוצא איזה פגז ששווה למה? ששווה למה בחולות? גם 180 כשיורד שם בחולות, 160 לא עושה כלום, כי החול בולע את הכל. אז ה-52 בודד איזה יורד. בקיצור, נשק לא מתאים, טקטיקה לא מתאימה, אנשים מתאימים. הכוח שלנו היה האנשים. איך אמרתי? את בניהו לא עוזבים. טוב, אחרי שהם התחילו לברוח, אז התחילו להגיע כוחות, כמובן, היו הצנחנים שהיו איתנו, הם שטפו אנחנו הפסקנו, הם שטפו כבר את השטח, היו מקרים שבו ניתנו הוראה, קצין אומר, תירה בפצוע, והחייל שלנו אמר לו, לא, אני לא יורה בפצוע,
הם בחרו בפלנגה, אז הפסיקו, אחרי שלב קטן שראו שהם בוחרים, הפסיקו לרסס את האזור, נתנו להם לברוח, ואז משום מה נפלו כמה פצצי מרגמה עלינו. הסתבר שהיה לנו בדרך הלוך, היה שם מרגמות, 120 או סוללת מרגמות, שפשוט כשאנחנו נסענו פנימה, הניחו תפילין. סיפור אמיתי, צחצחו שיניים. ראינו אותם בדרך, מצד אחד אתה רואה את האגד עם פצועים, ומצד שני אתה רואה אותם. איפה המרגמות? איפה היה? הסתבר שהיו כל מיני ליקויים בסיסיים, חוץ מהכרת השטח. למשל, לא היה דיבור אלחוטי בין בודפסט ובין הכוחות שהגיעו אליו. כל כוח שנכנס, כמו כוח 500 או כוח בתר, לא ידעו אחד על השני בכלל. שכבו שם בשטח, עוברת יחידה אחת, עוברת יחידה שנייה, אף אחד לא יודע מהם. לכן הם לא נוצר אגרוף של תקיפה חוץ מפלוגה למד, מהפלוגה שלנו. ואז לאחר מכן לימים מגיע בירו, היינו אז תפסנו קו, נותן הרצאה לחיילים, אני הייתי במוצב, לא יכולתי להגיע, והוא אומר, החיילות הייתה גרועה. הפיקוד היה 0. אני לא יכול לתת ציון יותר גרוע לפיקוד. עכשיו, זה הקרב. לא, פדלה היה, אם היה צריך לתת, אם היינו נותנים לאלוף משנה צל"ש, הוא היה צריך לקבל. הוא הציל עם השרמנים שחלקם היה שרמנים מתוגברים. עצר את כל הפלישה, אבל אנחנו הועברנו תחת ת"פ חטיבה 204. זאת אומרת, לא היינו שייכים לפדלה באותו יום, תיאורטי. אני מצטער אבל לציין דבר אחד. לימים נפגשנו, שוחחנו, הקמנו זום עם החבר'ה של הנחל שישבו בבודפסט. הם נלחמו על הגדרות. היה, כמו שאמרתי, כניסה אמפיבית וכניסה רגלית. הם הופגזו. התותחנים שסבלו שני הנברונים, יש שם שני תותחי נברון, שזה תותחים סטטיים, שותקו די בשלבים ראשונים של המלחמה. קרה שם דבר מאוד מצער. התחמושת נמצאת בבונקר, מאחורי הנברונים, ופגיעה ישירה פוצצה את הכל, ונדמה לי 4 או 5 תותחנים נהרגו שם כתוצאה מזה. בהמשך הלחימה הייתה סוללת מרגמה 120 אחת שם, והשאר היו לוחמי חי"ר, מי שלא פונה. הגיע להם, אני לא רוצה להזכיר את מוזס, והשני הצוותים שלו, את חי, את כל החברים האחרים, שבאמת עשו עבודה מדהימה. שלדעתי יתרה את הקרב שלנו, אבל אלה הם, אי אפשר לשנות את ההיסטוריה. הקרב היה. הרבה כעס היה לנו לאחר מכן על הפיקוד. אנחנו אחרי כן הוציאו אותנו, קודם כל פינו אותנו משם, אתה רואה את הנשקים, לא רציתי לגוע בנשק בכלל בהתחלה, הכל דם. בסוף יצאנו, העבירו אותנו כיחידה שבורה, העבירו אותנו לנחל ים, ללילה, להתארגנות. בנחל ים הייתה הופעה של שייקה אופיר ז"ל ושל רבקה זוהר, ואני זוכר את שייקה אומר משהו כמו, ועכשיו רבקה זוהר תשאיר לי יחידת 128 המעוללת, תשאיר מה ברך. חברים, גיבורים שקיבלו צל"שים בקרב, הלכו שם עם עיניים דומות. נשמרו, לקחו לנו את האמת, לקחו לנו את השנים שהיו, לקחו לנו את השנים שיהיו. ואנשים פשוט בחרו. דובלה, צל"שניק.
יש לי סיפורים אחרים נוספים לגבי ההתפרצויות הרגשיות, אני לא יודע אם זה המקום לספר אותן, אבל לאחר מכן הפרידו אותנו מהגדוד, כי הם עברו לאפריקה, ואנחנו נשארנו כהגנה מרחבית בתל פארמה, שבדיוק ישבה והגענו לדרך לבודפסט, במקום שבו מיטב החברים שלנו נפלו. הביאו לנו לשם, נהיה לנו את שוורצי, שהיה מ"פ זמן קצר מאוד, שהסתכסך עם ססון, ובצדק, ואז הביאו את דוד צביאלי, ושם ישבנו. הרבה מאוד זמן, כל תקופת ההמתנה, שכבנו בתל פארמה הזה. הביאו לנו איזה מגד קוקו בשם אבי, שעשה גדר סביב האוהלים שלו, והשאיר אותנו לא מדופנים, לא מוגנים, לא חשוב. עשינו הרבה סיורים שם, זה היה עד שהשתחררתי, בערך חצי שנה. חזרתי לאוניברסיטה, לא חזרתי לארצות הברית לטיול, להמשך הטיול כפי שתכננתי. חזרתי לאוניברסיטה, עשיתי את התואר השני שלי, התחתנתי, הקמתי משפחה. תוך כדי לימודים הצטרפתי למשרד האוצר, אגף התקציבים, יחידת עילית של השירות הממשלתי, אז, אני לא מדבר על המצב היום, גאווה לכל אחד, עבדתי שם הרבה שנים, לצערי יותר מדי בגלל איזו מחלה שהייתה לי, מחלה קשה, נשארתי יותר מדי שנים, מה שלא טוב, כי אנשים שם רצים קדימה, עשיתי מרחב תפקידים, הרבה מאוד דברים מרתקים, זו יחידה ששלטה במשק הישראלי, ואיפה לאדם בין 20 ומשהו יש יכולת להשפיע על כל רשת הכבישים ורשת התחבורה ורשת הדיור בארץ. הם היו שנים מטורפות של עשייה. לאחר מכן הייתי 3 שנים בעמידר, לא מצאתי את מקומי, ועם חילופי השלטון עזבתי, או הוא עזבתי, דווקא כשהגיע המערך. חזרתי לאוצר, קיבלו אותי בזרועות פתוחות באוצר, הלכתי לעבוד אצל בייגה, במה שנקרא טסק פורס, כוח משימה מיוחד לנושא פרויקטים, קידומם של פרויקטים כלכליים למדינת ישראל, פרויקטי תשתית. עשינו עבודה יוצאת מן הכלל, היו דיונים בצוות שלנו, היו דיונים בצוותים מורחבים, הדיון הגיע לרמת השר, עם השר הלכנו לרבין, וכך זכיתי להיות אצל רבין מספר פעמים. הייתה עשייה מכוונת יוצאת מן הכלל, ואז הגיעה שאלת המשא ומתן עם מדינות האזור, פלסטינאים, הסכם עם ירדן, ואחר כך ההסכם עם הפלסטינאים. אני הצטרפתי לצוות תשתיות אזורי, והיינו הרבה במדינות האזור, היה לנו מה שנקרא רדוויק וכל מיני מוסדות, היינו המון עבודה משותפת עם האיחוד האירופי. לאחר מכן הלכתי ונשארתי באוצר, נהייתי ממלא מקום מנהל האגף לקשרים בינלאומיים, בעיקר מדינות אירופה, ואני הייתי אחראי על הקשרים עם מדינות הערב, הרבה סיורים, הרבה פגישות ודיונים עם צוותים משותפים. הרבה לא יצא מזה למעט עצם הדיבור. אחד הדברים הכי מרשימים שעשיתי היה מבחינתי אולי פרויקט הסיור. עסקתי בנושא מים, הבאתי הרבה מאוד תקציב לכספים אירופיים לנושא המים במדינת ישראל, משהו כמו 650 מיליון יורו. היה ויכוח גדול, להתפלה, לא להתפלה, ואני הבאתי את ה-soft money להתפלה. נעזרתי בארגון שנקרא European Investment Bank, אבל אלה דברים שוליים. הדבר שהצלחתי איתו, ואני לא יודע איפה הוא עומד היום, זה יצירת קשרי חשמל
עם הגדה המערבית, שיקום רשת החשמל. התחלנו בשיקום רשת החשמל, סיפור שלם, אני לא אלאה איך הייתי צריך לעשות סבב בכל המערכת הפוליטית עד שקיבלתי, ואיך קיבלתי אישור מאותו ראש ממשלה שהיה, הוא לא בדיוק מאשר, הוא פשוט לא מונע ממך לעשות את זה. לאחר מכן עזבתי את משרד האוצר, נסעתי לחול, הרבה טיולים בעולם, חצי שנה בדרום אמריקה, 4 חודשים מרכז אמריקה, הבלקנים כמה חודשים, אירופה כמה חודשים. בקיצור, חזרתי למתכונת הטיולים, the rest is all known, הכל ידוע. זאת אומרת, אבל עכשיו אתה בפנסיה? עכשיו אני כמובן בפנסיה מ-2013, השקעתי את עצמי, טיילתי, המון טיילתי. נשוי לאן ילידת ארצות הברית, עלתה לישראל ב-1974, הלכה לקיבוץ גבים, התגייסה לצנחנים, צנחה, וואו, ומשם היא עברה לגולני, יש שם המון סיפורים על החיים שלה בתוך הפלוגה, הייתה פקידה פלוגתית, הכרנו בדהב, אני הייתי בסיור צלילה, היא בטיול, שבוע לפני החזרת סיני, ויש לנו 3 ילדים, שבעצם הם מרכז חיינו. יש לנו את מאיה, קצינה גבוהה בצבא וגם מנהלת המשפחה, נשואה לרובי, ויש להם בן קטן בשם נגב, שהוא באמת שמחה וששון. יש אהוד, הבן השני, שהוא למד מתמטיקה פסיכולוגיה והוא מתמטיקאי היום, מומחה ל-AI, ויש עמרי, חי בארצות הברית, נשוי לקריסטינה, והוא ורובי יש להם מנהלים יחד סטארט-אפ טרנס-אטלנטי. הילדים בהחלט מהווים את מרכז הכובד של חיי המשפחה שלנו ומשוש עינינו. ואנחנו חיים, הייתי אומר אפילו בהרמוניה, כיף. כל שנה אנחנו מתראים, נפגשים יחד, חוץ מהפגישות השוטפות, בגלל שבן אחד בארצות הברית, אז הוא מדי פעם הוא בא הנה ואנחנו באים אליו. כל שנה אנחנו יחד, תקופה לא מבוטלת בקיץ, באיזשהו מקום נבחר, בדרך כלל זה באי יווני, סוחרים יחד, מטיילים יחד, נמצאים בקשר שוטף. הדיבידנדים הגדולים של חיי זה הילדים. אני, כמו שאמרתי קודם, אני תמיד בדילמה שהדוד אמר למה באת, ואבא שלי אמר ידעתי שתבוא. אני שייך למקום הזה. במקום הזה לאחרונה קצת משנה את פניו, אבל המילה קצת היא אולי מזערית. אני לא אומר את דבריו המפורסמים של קנדי, אל תשאל מה אתה יכול לעשות למען, מה המדינה יכול לעשות למענך, אלא מה אתה יכול לעשות למען המדינה. אבל אני שייך למקום הזה. הערכים שקיבלתי במקווה ישראל, השותפות שלי עם האנשים, עיקר החיים שלי, אני של אנשים, יש לי המון חברים, בצורה אפילו מוגזמת, חברים קרובים. לכל אחד יש חבר אחד, 2, אני לא אכנס לרשימות, אבל באמת הרבה מאוד אנשים, כי זו הארץ שלי. יש לי אזרחות זרה, אבל אני כאן. אני שייך לכאן. אני הולך להפגנות. יוסי דישון, חברי במציאה, בכלל מוביל את הדברים האלה. אנחנו לא רוצים הפגנות. אנחנו רוצים אותנו. אנחנו רוצים חברה הוגנת, משותפת, לא משיחית. חברה שכולנו שייכים לכולנו. כי אין לנו שום דבר אחר בארץ הזאת חוץ מזה. הארץ, אני תמיד נותן את הדוגמה, יש ארץ, אני יודע מה זה אדמה יבשה, אני יודע מה זה אדמה רטובה, אני יודע מה זה אדמת חמרה, מה זה אדמת קורקר, אבל אני לא יודע מה זה אדמת קודש. אדמה היא לא קודש, האנשים והחיים הם הקודש. זו תפיסתי וכך אני פועל לאורך כל הזמן. הפרויקט שלנו
בעיניי משתקם בשתי מילים, נקודת מבט. לך, הנקודת מבט היא ברמה של אוניברסיטה, אתה נותן תיאור כאילו שאתה עומד בצד ומצלם את המצב ואתה יודע לתאר את זה בצורה מרתקת, למרות שגם נלחמת. אבל נקודת מבט, אני כל הזמן חוזר על אותו מושג שאני קורא לו רצפת היצור. לפעמים זה גנרלים, אבל לפעמים גם המישהו הכי נמוך, אם הוא רוצה, הוא מבין. ואתה מבין, ואתה מתאר את זה יוצא מהכלל. באמת. ולכן אני כבר עכשיו רוצה להודות לך על הרעיון. אני מודה לך, אני מודה לך. תודה רבה.